שלום, אני שרה בלאו, סופרת, ותמיד אזכור את מכתבי הדחייה הראשונים מהוצאות לאור. הסיפור המשמעותי שיש לי הוא באמת קשור לכתיבה, למעבר... אני עשיתי איזשהו מעבר מעולם תקשורת ומסוג של קריירה תקשורתית, עיתונאית, לספרותית. וזה לא היה פשוט, מהרבה היבטים. עדיין יש בי לפעמים את האינסטינקט הזה שקורה איזה משהו חדשותי או משהו שבאמת יותר קשור תהליכים יומיומיים מואצים. אז אני עדיין רוצה לכתוב את הטור הזה של 600 מילה או עדיין להגיב במיידי. וכתיבה זה ככה יותר תהליכי עומק ותהליכים עמוקים. ואני האמת בתקופה שאני בדיוק חושבת עד כמה ההחלטה שעשית, ועשיתי איזושהי החלטה לעבור לעולם הספרות, ואני מרגישה שלפעמים אני מדוממת או משתיקה איזשהו חלק מאוד מאוד משמעותי בי, שככה יותר טמפרמנטי ויותר רוצה להגיב. בכתיבה אני כופה על עצמי ככה להסתגר במשך שנתיים, שלוש. האמת שתמיד רציתי לכתוב, תמיד רציתי להיות סופרת, שזה סיפור שהדחקתי אותו אפילו בפני עצמי, כי זה עלה באיזשהו... אחד מערבי הקוראים ששאלו אותי, רגע, זה היה על הספר הראשון, ושאלו אותי, אמרו לי, איך בעצם כתבת את הספר הראשון? ואז פתאום נזכרתי, זה לא היה, זה היה הדחקה. אז כשהייתי בת 20, כתבתי ספר ראשון, ושלחתי אותו כמעט לכל הוצאות הספרים בארץ. אני לא זוכרת בדיוק כמה, אבל אני זוכרת שהגעתי לדואר עם ככה 20 מעטפות, וככה שואלת אותי הפקידה, מה זה? ואני אומרת בגאווה, כתבתי ספר, וכל כך מאוד חששתי מדחייה, וכל כך חששתי שלא כתבתי אפילו את השם שלי על המעטפה, כלומר שלא הייתי, אף אחד לא הכיר אותי, הייתי בסך הכל איזה בת שירות לאומי, ונתתי שם של חברה שלי, שאמרתי, אם יגיעו מכתבי דחייה, חלק ממכתבי הדחייה שיגיעו אליה, שלא ירבצו בתיבת הדואר שלי. וככה בלב מלא תקווה שלחתי את הספר, ומכתבי הדחייה אכן הגיעו. כמספר העותקים ששלחתי, אני לא אשכח את זה, זו הייתה תקופה מאוד מאוד קשה, לקח, זה היה במשך כמה חודשים, וכל פעם שהחברה הייתה מתקשרת לפי ההלו שלה, הייתי מבינה שהגיע עוד מכתב דחייה, ועוד מכתב דחייה, וכל פעם ככה... ובאותה תקופה קראתי איזשהו רעיון עם סופרת צעירה, שהשאיר עליי רושם עצום. היא כתבה שפנו אליה מהוצאת ספרים, וביקשו ממנה לכתוב ספר. כלומר, היא כתבה את הספר, היא הייתה עיתונאית, היא כתבה את הספר הראשון שלה, מתוך ידיעה שיוציאו אותו לאור. וזה השאיר בי רושם עצום. אני זוכרת, אז אמרתי לעצמי, שרה, זה בדיוק מה שאת תעשי, גם ממך יבקשו לכתוב ספר. את לא תעברי שוב את החוויה הזאת של חוסר הוודאות, מלך חוסר הוודאות בכתיבה, אבל של עוד דחייה ועוד דחייה ועוד דחייה. ידעתי שאני לא יכולה לעמוד בזה. ואז אני זוכרת, הייתי רק בת 20, ובאופן קר אמרתי, טוב, אני אעשה לעצמי איזשהו קריירה, אני אצור לעצמי איזשהו שם, יפנו אליי, אני אתחיל לכתוב, בסדר, אני יודעת לכתוב, זה לא רק ספרים, תקשורת, עיתונות, אולי גם טלוויזיה. אני זוכרת שהתקשרתי לערוץ אחד, לא הכרתי שם אף אחד, גם זה איזה תמימות או טמטום של גיל 20. התקשרתי לערוץ אחד ו... אני זוכרת, כנראה הגעתי לש"ג או משהו, ביקשתי את המספר מ-144, ואז התקשרתי אליהם, אמרתי שלום, קוראים לי שרה, אני נורא הייתי רוצה להגיש בטלוויזיה, איך עושים את זה, עם מי צריך לדבר? כנראה נהיה לי איזה ש"ג או משהו, אמר לי, מה? מי את? מה את רוצה? אמרתי שלום, קוראים לי שרה, אני בת 20, אני מבני ברק, רק שמע בני ברק, מיד שמעתי איזה צליל המתנה, איזה מנגינת מעליות סטריליות. ואז פתאום השופרת מורמת מהצד השני, ומישהו אומר, מחלקת דת ומורשת ישראל שלום. רק שמה בני ברק מיד העביר למחלקת הדת והמורשת. ובאמת קרה משהו מאוד מעניין, כי מי שנה היה חיים הויזמן, זיכרונו לברכה, אותו מפיק שגילה גם את יוכי ברנדס, והוא אמר, בדיוק דיבר איתי, הוא אומר משהו בכל, באנרגיה שלך מצליחים בעיניי, למרות שאת לא, אין לך שום ניסיון, אני לא יודע מי, את יודעת מה, בואי לפגישה. ובפגישה הוא סיפר לי שהולכת באמת להיות איזושהי תוכנית דת חדשה, שתשודר פעם בחודש במוצאי שבת, שתענה לשם המקורי החודש. והוא אמר, בוא נעשה לך איזשהו מבחן בת, לראות אם את מתאימה להגיש פינה. ומבחן הבד אכן עבר בהצלחה, וזה היה איזושהי התחלה שלמרות שזה העמיד אותי, ההצעה שלו, שהייתה לכאורה נשמע כמו הצעת חלומות, אבל אז אמרתי לו, אבל זה נכון שאני דתייה, אבל אני רוצה לעשות דברים אחרים, אני מתעניינת באמנות, בספרות, אני עובדת מחול לימודי השואה, אני יכולה, יש דברים אחרים שמעניינים אותי, ואז זו הייתה דילמה שליוותה אותי בעצם ברוב חיי המקצועיים. אמר לי, תשמעי, אנחנו מחלקת דת ומורשת. את יכולה, או שתעשי את הפינה הזאת, שבאמת עסקה באיזושהי אקזוטיקה ופולקלור בעולם הדתי, או שתעשי את זה, או שאין לי כרגע מה להציע לך. ואז הוא אמר לי שיצא, הוא אומר, תשתמשי בזה, הוא אומר, אז מה עם הדתייה?
למה שתחביא את זה? זה חלק ממך, זה נותן לך אפילו סוג של יתרון. וזה התחיל ממקום באמת אולי קר ומחושב, אבל אחר כך הבנתי באמת שאני יכולה להשתמש בזה, כלומר נושאים דתיים, נפיצים, שעניינו אותי, באמת השתמשתי בתקשורת כדי להעלות נושאים, כלומר להביא אותם לסדר היום, אבל ההחלטה הייתה, וזהו, שם זה התחיל, ובערך לקח, אני חושבת, איזה, אני חושבת, כמה וכמה שנים של באמת טלוויזיה ועיתונות ופובליציסטיקה וטקסי שואה אלטרנטיביים, עד ש... יום אחד הגיעה שיחת הטלפון מהוצאת זמורה ביטן, נועה מנהיים, חברתי, שמונתה לעורכת ספרות המקור, ושידעה שאני כותבת ושאני רוצה לכתוב, שאמרה לי, שרה, אני רוצה שאת הספר הראשון שלך תוציא אצלנו. וזה היה, זה היה מדהים, זה פשוט היה כמו שדמיינתי, כמו שרציתי, הטלפון הזה שהגיע, וכתבתי באמת הספר הראשון שלי מתוך ידיעה שהוא הולך לצאת, שהוא הולך לראות אור, שלא היו מכתבי דחייה, הייתי צריכה את הביטחון הזה, שעזר לי אגב לכתוב יותר טוב. יש כאלה שאומרים, מה, חוסר הוודאות יכול לגרום לך להיות יותר יצירתית? לא, אותי זה שיתק כמעט לעשור. אני הפסקתי לכתוב אחר כך, אחרי מכתבי הדחייה האלו. אבל בסוף זה חזר, משהו פנימי שם שוקם. אני כתבתי ספר שעוסק במיתוס ה-93, זה מיתוס על... קצת קשה לי להגיד את המילה מיתוס, הסיפור שאני גדלתי עליו, סיפור שמאוד רווח בחברה הדתית, על 93 נערות דתיות בקרקוב, שהנאצים תפסו אותם בשנת 43, מתוך מטרה להשתמש בהם כסוג של שפחות מין, ואותן נערות, תמות וטהורות, התאבדו. העדיפו למות ולא ליפול בידי הנאצים. ואחת מהם, חיה פלדמן, כתבה צוואה, והצוואה הזאת פורסמה בניו יורק טיימס, ובאמת העולם היהודי כולו סער ורגש, ובארץ עד היום יש חמישה רחובות על שמן, ובבני ברק יש, עיר הולדתי, יש גן קטן שנקרא גן ה-93, ואני שיחקתי בו, וכלומר העדות שלי הייתה ספוגה בסיפור על אותן 93 בנות יהודיות טובות שעשו את המעשה הנכון והתאבדו, והן היו נקיות ותמות. ומה שקרה זה ש... שגדלתי ושהתחלתי לחקור ולהתעניין יותר בנושא הזה, הסתבר שזה לא, כלומר, הם לא היו מעולן אותן 93 בנות. כלומר, הסיפור הוא לא נכון. זה משהו שלא דיברתי עליו. זה משהו שבאבא, מה זה לא יודעים? לא, עדיין, לא יודעת אם זה מספק כל כך, זה לא מאוד אישי, אבל בעיניי זה מעניין. זה משהו שלא דיברתי עליו. אני למד... יש לי כמה סיפורים אמוציונליים, אז אני ממש חשבתי על כמה, אז את יכול לבחור אפילו בזה. הראשון שזה, בעיניי זה מעניין. ואולי זה קשור לזה שאני... בקרוב אהיה בת 40, וכל מה ששייך באמת לעניין הגוף הזה שלאט לאט מתחיל לבגוד, מאוד מעניין אותי. אז אני מטפלת סוג'וק מוסמכת. אני לפני שנה הלכתי ולמדתי סוג'וק, שזה... סוג'וק זה סוג של דיקור תאילנדי, שמתבצע בכפות הידיים, ש... זה אולי, זה אמור להיות יעיל יותר מדיקור סיני, זה פשוט הרבה יותר כואב. אני יכולה לומר שלמרות שאני מטפלת מוסמכת, ואחד הדברים, הסיבה שהלכתי ללמוד דווקא את זה, שבסוג'וק אתה יכול לטפל בעצמך. דיקור סיני, אתה לא יכול לדקור את עצמך, אתה צריך שמישהו יעשה את זה. בסוג'וק אתה יכול לנעוד צמחתים בכפות ידיך ולצפות שבאמת דברים יעבדו, והם אכן עובדים. זה פשוט כל כך כואב, שזמן קצר לאחר סיום הלימודים, אז הפסקתי ככה לדקור את עצמי באותן מחתים קטנות ואכזריות. אבל אני לא רואה את עצמי מרפא. יש בי איזשהו חוסר סבלנות מובנה, אני חושבת, להקשיב גם לתנות של אנשים וגם לדקור אותם באותם מחתים קטנות ואכזריות.